חיפשתי את גיבורי הספרים שהכי אהבתי בילדותי, וכך נולד הסרט איפה אלה קארי ומה קרה לנורי קוסן. אבל יש עוד ספרים בסדרה, יש עוד ילדים שלא מצאתי. המשכתי לחפש את הילדים מהספרים. סיה גרה באפריקה, על ההר גבוה הנמצא במדינת טנזניה. הנה העץ מהספר, אבל סיה לא חיכתה לי לידו. אולי שוב הלכה לפגוש את המלך מריאלי? שמי סיה, באתי מכפר רחוק רחוק כדי לראות אותך. גם בספר סיה פגשה רקדנים. הם לבושים ממש כמו לפני 100 שנה, 200 שנה, 1,000 שנה. הנה הגשר שסיה הייתה צריכה לחצות. אבל איפה סיה?